עם איזה מטלים כדאי להשתמש בדיטרה פלמנקו. יש המון סוגים. לצורך הבדיקה בחרתי בשניים שהם מאוד מקובלים בעולם הפלמנקו, גם בספרד וגם מחוץ לספרד, מטרי דדריו ומטרי לוטייר. נתחיל מדדריו, יש לנו כאן שני סוגים, EXP45 ו-EXP46. ה-45 הוא ה-normal tension וה-46 הוא ה-hard tension. אלה דווקא לא הסוג הכי יקר של דדריו, אבל מצאתי לנכון שהם מאוד מוצלחים. אני באופן אישי משתמש במטרים האלה, לפעמים בנורמל, לפעמים בהארד טנשן, זה תלוי באמת בגיטרה. יש גיטרות שהן מאוד רכות ואז רוצים שיהיה לנו יותר התנגדות באצבעות מהמטר ואז שמים את ההארד טנשן, בתנאי שהגיטרה בנויה מספיק טוב, כי יש גיטרות פלמנקו דווקא מאוד עדינות, קלות, ו... לפעמים יש גיטרות שמטר שהוא עם מתח גבוה יכול להקם אותם, אז צריך להיזהר, זה מאוד תלוי בגיטרה. אבל הרוב גיטרה טובה אמורה להחזיק hard tension, כן? לצידו גם יש לנו את הלוטייר, שזה... יש לוטייר 20 ויש לוטייר 30, יש גם יותר, אבל אלה הסוגים העיקריים, הנפוצים, שמקובל להשתמש בהם. אותו דבר מבחינת המתח, ה-30 הוא היותר קשה, ה-20 הוא היותר רך. מבחינת צליל, ללוטייר יש סאונד כזה יותר פעמוני, יותר מבריק בגבוהים, בבאסים הוא מצלצל מאוד יפה, עם תדרים נמוכים, יפים. לעומתו, הדדריו מאוזן טוב בתוך עצמו, ומה שמאפיין את הדדריו שזה מטר מאוד חזק, הוא לא נקרא מהר. הבאסים, אפילו המטר הרביעי שהוא... הדק ביותר מבין מטרי הבאסים במקומות של הטיפולים שם, הוא לא מתקלף גם אחרי הרבה זמן. אלה שני המטרים האלה הם מאוד פופולריים גם בספרד וגם מחוץ לספרד בעולם הפלמנקו. כמובן שיש גם עוד סוגים רבים אחרים, אבל התרכזנו בהם היום. אז ההמלצה שלי למי שמתלבט מבין שני אלה עם איזה להשתמש, פשוט היא ככה, לקחת אחד מהם, לשים על הגיטרה יומיים שלושה ולראות איך מרגישים, ואחר כך להוציא אותו, לשים את השני יומיים שלושה על הגיטרה ואז להחליט עם איזה רוצים להשתמש. בסופו של דבר כל אחד עם היד שלו, עם הטעם האישי שלו, עם הגיטרה שלו, עם הסגנון נדינה שלו, לכן העניין הזה הוא אינדיבידואלי, כל אחד בוחר את המטר על פי טעמו. אני בחרתי בדדריו, בבית אני מנגן עם נורמל טנשן, בגיטרה שאיתה אני מופיע, יש לי עליה מטר עם הארד טנשן, כי במהלך ההופעה כשמתחממים רוצים יותר התנגדות של המטר וזה מתבקש. בהצלחה לכולם.